אנחנו סינת חינם, אנחנו להקה עם גישה די פסימית, אבל אנחנו מקווים שהכל באמת הולך להתבגר, למות, להישבר, ויש לנו שיר שמדבר על תקווה וקוראים לו נבואת זעם. Yeah.
שיר שמדבר על חורבן. אפשר לראות את התמונה של מה שאנחנו מדיינים על העדיפה של הדיסק, שממש כדאי לכם לקנות ב-10 שקל. 10 שקל? רק היום, רק היום. קוראים לשיר הבית חרב. Yeah.
השיר הזה הוא על תעשייה בעלי החיים, קוראים לו שואה עצמית. עוד שיר אופטימי. מלא. תעשה לו שנייה.